כשאדם נמצא באיזה עצבות, בחוסר סיפוק, אז הוא מתחיל לעשות שטויות. זאת אומרת, אין לו מוטיבציה לאמונה, לשמירת התורה והמצוות, כי הוא עצוב, קודר, לא טוב לו. אז הוא מתחיל לעשות שטויות. כלומר, מתחיל למסמס את חוקי התורה והמצוות, כי אין לו חשק לזה. אז זה נקרא מצב של קטנות, וזה נקרא אחיזת הסתרא אחרא. יש כאלה מתחילים לנשנש אוכל בלי סוף, מרוב תסכול. יש כאלה מתחילים להיכנס לתוך האינטרנט, כל מיני דברים. מסוג של בריחה כזאת. הבריחה הזאת זה הסתרא אחרא. אז מה האדם צריך לעשות? כשהוא קודר, כשהוא עצוב, זה בגלל שהאמונה שלו היא חלשה. צריך להחיות את האמונה. שוב ושוב להעלות את מחשבת האמונה. את הדמיון המודרך של גדלות האלוקים. הציור הזה של גדלות האלוקים, זה צריך לתת לנו שמחה. זהו. לא צריכים להשיג איזה הישגים גדולים. אלא אם מאמינים שהבורא מנווט אותי, ושם אותי בדיוק במשבצת שהיא נכונה בשבילי, את צריכה להיות שמחה. סיפוק, הכל טוב. הבורא יודע בדיוק מה טוב בשבילי. ואז האדם לא יידרדר לכל מיני שטויות. אז זה דברים שאנחנו מכירים יום יום. זה לא רק בעולמות העליונים. אז יש ועשר שטן מלפנינו, ומאחרינו יש סכנה פה, יש סכנה שם. מה הדבר הכי טוב? זה באמצע. לא להיות מתוסכל ועצוב. אז זה בעצם הבעיה של מניה דיפרסיה. מניה הוא מואר לגמרי, מלא אנרגיות, לא יכול לישון מרוב אנרגיות. מסתובב ימים שלמים, לילות שלמים, כולו מואר. דיפרסיה, כמו בלון שהוציאו לו את כל האוויר. זה לא טוב וזה לא טוב. האמצע, זה הטוב. והאמצע זה אמונה. כשאדם הוא עצוב וקודר, אז הוא מתחיל לעשות שטויות. הוא מרשה לעצמו. מה פתאום אתה מרשה לעצמך לעבור על חוקי התורה והמצוות? כי עצוב לי. ואין לי סיפוק. ואני לא רואה גם תקווה בעתיד. אני כבר מלומד אכזבות. אז מה? אז זה נקרא שעשית הרצון לקבל נאחז אז באדם. אומר לו, תשמע, לפחות תעשה חיים משהו מהעולם הגשמי. ככה אין לך לא גשמיות, לא רוחניות. זה נקרא שהסתרא אחרא תופס אותו, ומוציא אותו מהקדושה אל עולם הטומאה. אז מה התיקון כנגד זה? התיקון הוא להיות שמח בחלקו. זה נקרא זון הזכר והנקבה עומדים אחור באחור. אחור באחור הפירוש הוא, יש כמה פירושים לזה. אם מדברים על אחוריים מצד האורות, זה אורות של חסדים. אם מדברים מצד הכלים, אז הפוך. כלים דאחוריים זה כלים דקבלה. כמו שני אנשים שעומדים גב לגב. אז הצד האחורי שלהם הוא בפנים, הוא נסתר.
ורק הצד הקדמי שלהם הוא בחוץ והוא מגולה. כלומר, כלים דה השפעה מגולים, כלים דה קבלה בפנים נסתרים. איך עושים את זה? על ידי תיקון של שמח בחלקו, אז הכלים דה קבלה כאילו לא נמצאים בכלל. אני שמח משהו שלי, לא רוצה לקבל שום דבר. טוב לי כמו שאני. המצב שלי זה טוב מאוד. אני סומך על הבורא, הגדול, הגיבור והנורא, הוא בטח יודע איך שהוא מנהל אותי, זה הכל טוב מאוד, ואני בשמחה גדולה. כשאדם שמח, שמח במה שיש לו. אז ממילא הרצון לקבל לא יכול לגרור אותו לכל מיני שטויות. ולזה אנחנו צריכים להגיע. שציור האמונה, וכמה האחיזה שיש לנו בתורה ובמצוות, זה צריך לתת לנו סיפוק מלא, ואנחנו צריכים להיות אנשים שמחים באופן קבוע. טוב לי. אדם לא צריך איזה תנאים מיוחדים בשביל להיות שמח. יש אנשים שאם הם לא מגיעים לאיזה הישגים גדולים, דברים מיוחדים, אז הם לא יכולים להיות בשמחה. אז זה מין סוג של אהבה התלויה בדבר. ודרך הקדושה היא, בלי שום תנאים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. זהו. הוא עשה לי כל מה שצריך. וזה נגמר העניין. אני חושב שכל אדם שחווה איזה תענוג חריף וגדול, בזמן שהוא מתנתק מזה, אז הוא בבעיה. למשל, יש אנשים שהם בעצבות אחרי חודש תשרי. מדוע? או בגלל שכל החגים הייתה להם התעסקות אנרגטית גדולה. ואחר כך יוצאים שוב לימות החול. אז יש בהם ממש חיסרון גדול. ריקנות, הרגשת ריקנות גדולה. יש אנשים שבחגים הרגישו שלמות גדולה, את אור האלוקות, אחר כך שיוצאים לימות החול, זה קשה. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, אז רואים אותו דבר בגשמיות, למשל. זמרים ואנשי בידור למיניהם, שרגילים לקהל, אז הם מכורים למעשה לקהל. עכשיו, אותו דבר גם נגיד אנשי ספורט, שרגילים לשחק כדורגל, כדורסל, אבל הם רגילים שיכרון הזה של אהדת הקהל, של כבוד, זה נותן בוסט עצום לאגו של האדם, תענוג אדיר. ואותו דבר גם להבדיל רבנים, רבנים שרגילים לקהל ולפידבק גדול של אנשים, להערכה, להערצה, אם מאיזושהי סיבה הם מוכרחים להתנתק מזה, הם נמצאים בבעיה, בריקנות גדולה. ואנחנו יודעים בעולם הגדול שאנשים כאלה שהזכרתי הם מכורים, ומצד הצורך האגואיסטי שלהם הם נמצאים במרוץ כל הזמן
של עוד ועוד פרויקטים, בכדי לא להתנתק מהשיכרון הזה של האהדה של הציבור אליהם. אנשים האלה אין להם גב בפני עצמם, אלא כל החיים שלהם זה רק בזכות הכבוד והאהדה שהקהל מרעיף עליהם. אז כשזה יורד מסיבה מסוימת, אז הם נשארים עם בור פתוח של ריקנות, וזה מקום לאחיזת הקליפות. כשאדם נמצא בכזה בור גדול, אז הקליפות, כוחות הסתרא אחרא והרשע והרצון לקבל, יכולים כבר למשוך אותו למקומות מאוד לא טובים. אבל אם האדם יש לו חסינות שהיא נקראת אור דאימא, חסדים מכוסים. זאת אומרת, זה אור אלוקי הדבר הזה. כי מצד הטבע האדם באמת שבור. כמו ילד שלקחו לו את הצעצועים. אז גם האומן והספורטאי והרב שהוא מכור לקהל, ולקחו לו את הקהל, נשאר שבור לגמרי. אז צריך תיקון של אור דאימא. מה זה האור דאימא? זה תיקון. זה בנוי על אמונה בהשם, על האחיזה בגדלות השם. אחיזה בגדלות השם צריכה לעקור מהאדם את ההתמכרות שלו לקהל ולחבר אותו רק עם הבורא, ולהביא אותו למצב של שמח בחלקו, שהוא לא זקוק לשום דבר, שום דבר. הוא סומך את עצמו על הקדוש ברוך הוא.